שלום וברכה לכולם. הגמרא אומרת, מסרת קידושין דף למד, שלושה שותפים באדם. שיצור אדם, צריך שלושה שותפים, והחוט המשולש באמרה לא ינתק. שעושים חוט, שיש סדירה של שלושה חוטים, חוט חזק מאוד. מהם השותפים? הגמרא אומרת, הקדוש ברוך הוא, אביו ואימו. מה הקדוש ברוך הוא נותן? הקדוש ברוך הוא נותן את הנשמה, את ראיית העין, שמיעת האוזן, הילוך הרגליים, זאת אומרת, כל התנועה, כל החיות נותן הקדוש ברוך הוא. אביו נותן, שימו לב, את הדברים הלבנים, שיניים לבנות. גלגל העין, לבן, החלק הפנימי, זאת אומרת, עצמות, נותן האבא. שימו לב, הדבר, מה שנקרא השלד, גלגל העין, כל הדברים הלבנים, נותן האבא. מה נותן את האימא? כל הדברים השחורים, גם הצבעונים. למשל, השחור שבעין. נכון, יש את אדם יש אישון, בעין זה נקרא השחור של העין. את החלק שנקרא אור ובשר, כל החלקים הפנימיים נותן את האימא. תראו איזה דבר נפלא, אז יופי. הקדוש ברוך הוא נותן את הנשמה, שדבר החלק הפנימי שמוזיז את האדם. מה נותן לאבא? את השלד, את החלק הקשה של הבן אדם. האימא עוטפת אותו באור, בבשר, חלקים פנימיים, והשחור שבעין. מאיפה האדם רואה? דרך השחור שבעין או דרך הלבן שבעין? דרך השחור שבעין. זאת אומרת, את מציאות הראייה נותנת את האימא ולא האבא. האבא נותן את השלד של הראייה, את הגלגל של העין, אבל את העין עצמה, את הראייה של העין, השחור שבעין, נותן את האימא. מה התפקיד של השחור שבעין? השאלה הקדוש כותב שבעצם כל דבר בעולם הרוחני יש גם דבר בגשמי. כמו שאדם פה, שאדם למעלה. כלומר, בצורה רוחנית, לא בצורה גשמית, ותראו איזה טבע יש לאדם. אדם רואה דרך השחור שבעין, אומר השלט, אתם יודעים למה? כי עד שהוא לא רואה שחור בעיניים, הוא לא פותח אותם לראות. זאת אומרת שהכל התקין והכל בסדר, לא פותחים לראות רגע, מה צריך באמת לעשות? בעצם זה גורם לבן אדם, שעד שלא מזעזעים אותו, הוא לא פותח את העיניים לראות, כשיש לו שחור שבעין. אבל מהשחור שבעין אפשר לראות גם דברים מאוד מאוד יפים. תראו, את דוד המלך כתוב, ודוד יפה עיניים, הוא רואה בשושנים. רואה עם עין, כן, אבל בכל מקרה מה הוא רואה? שושנה, הרי זה דבר שיש לו גם את הקוצים, גם את הוורד, גם את העלה. אני יכול לבחור לראות את הקוצים שלה בשושנה. אני יכול לבחור גם לראות את היופי של שושנה. זאת אומרת, העין של האדם, טוב עין הוא יבורך, אומרת לך, אומרים חזר, אל תקרא יבורך, אלא יברך. כאדם שרואה דברים טובים, הוא יכול להיות אדם קדימה כל הזמן. אם התפקיד של באמת לראות את הביקורת החיובית בתוך הבית, כמו שדיברנו בשיעור הקודם, התפקידים של האמא. מה תפקידו של האבא? נותן, אמרנו את הדברים, את השלט של הדברים הפנימיים. מה תפקידו של האבא? טוב, נראה איך אנחנו בודקים לראות איך האבא משליט או נותן את הכיוון של הבית. מה התכונות הבסיסיות צריכים להיות לו? אז כמובן שאבא זה מה שצריך לראות, החלק של המנהיגות של הבית. איך בוחרים מנהיג? מה האבחונים שצריך אצל מנהיג? שימו לב. כתוב בתהילים, השם צדיק יבחן, השם, את הצדיק הוא בוחן. על ידי ניסיונות, עושה דברים מן הכוח אל הפועל, בוחן את הצדיק. כל מבחן שהוא עובר אותו בהצלחה, הוא מתקדם, מטפס קדימה. כל מבחן שהוא יורד בהבחנה, הוא נוסג אחורה. נס, ניסיון זה לשון, להרים אותו על נס. אם הוא עומד בניסיון, הוא עולה. אם הוא לא עומד בניסיון, הוא נס. אותו מילה, שימו לב, נס ונס, אותו דבר. נון וסמך, אתה הולך, אתה מנקה אותם. אם אתה מנקה אותם נס, אתה עולה למעלה. אם אתה מנקה אותם בקמץ, זה נס, הוא הולך אחורה. אז השם צדיק יבחן. את הצדיקים, הקדוש ברוך הוא בוחן אותם, בשביל לקדם אותם. מה קורה עם רשעים? ורשע ואוהב חמאס, שנאה נפשו. קדוש ברוך הוא לא מתעסק איתו. תמשיך עם הדברים שלך, עד שאתה מתקדם קדימה, לראות איך אתה עובד. איך הקדוש ברוך הוא בוחן את הצדיקים? אומר המדרש, מדרש רבה, שמות רבה, ובמה בוחנו? במראה צאן. הקדוש ברוך הוא בוחן את המנהיג על ידי מראה צאן. איך הוא בחן את דוד המלך שהוא היה רואה? שימו לב, אומר את המדרש ככה. בדק את דוד בצון ומצאו רואה יפה. לפני שהקדוש ברוך הוא לקח את דוד המלך שיהיה רואה של עם ישראל, בדק אותו בצון שלו. איך הוא בדק אותו? שימו לב.
כתוב ככה בפסוק, ויבחר בדוד עבדו, ויקחהו מכלאות צאן, כתוב ככה בתהילים ע"ח, ויקחהו מכלאות צאן. מהמכלאות של הצאן, לקח אותו לדוד המלך למולוך על עם ישראל. מי הצאן? איך אפשר לבחור היום מנהיג עם צאן? הם עושים פריימריז, ועושים כל מיני תככים, עוד כמה הוא מדבר יפה, כמה הוא דוחף אחד את השני, כמה הוא משלם, כמה הוא נותן. אז אתה בוחר אותו בתור מנהיג. שקדוש ברוך הוא זה לא ככה. קדוש ברוך הוא בוחן את הצדיק על ידי מכלאות צאן, זה אומר, לראות איך הוא מתנהג עם הצאן. תראו מה קרה אצל דוד המלך. דוד המלך אומר ככה. מונע הגדולים מפני הקטנים. שיש בצאן, יש גדולים, צאן גדול, חזק, ויש קטנים, ויש בינוניים. אז את הקטנים, את הגדולים, הוא מונע אותם, אומר, אתם תצאו עכשיו החוצה למרעה, שהקטנים קודם כל יצאו החוצה, בשביל מה? כי עשב הרך טוב לקטנים. אם יצאו הגדולים האלה, הרעיות האלה, יאכלו את הקטנים יחד עם הדברים האלה. נותן להם קודם כל דבר ראשון לעשות, שהם יצאו החוצה, הקטנים, ומונע את הגדולים. אחרי זה נותן לזקנים לצאת, שיקחו את האוכל הבינוני, מצוין, אוכל הבינוני. ובסוף הוא נותן לגברתנים יצאו החוצה, שיקחו את האוכל הקשה. תראו את הפסוק שאמר הקדוש ברוך הוא לדוד המלך, ברגע שהוא הגיע למצב שהוא ראה אותו איך הוא בוחן את הצאן שלו. תראו מה אמר לו. מישהו יודע לדעת הצאן לפי כוחו, יבוא ויראה בעמי. השלב הראשון של מנהיג צריך להיות, שהוא יכול וצריך לבחון כל אחד לפי הכוח שלו. זה מזכיר את הפסוק המצוין, חנוך לנער על פי דרכו, גם כי יזקין לא יסור ממנה. שימו לב, לא כתוב חנוך לנערים על פי דרכם. היום החינוך נעשה בכיתות כיתות. בכיתות כיתות. לוקחים תלמידים, 20 תלמידים במקום אחד, מעבירים להם חינוך. זה לא חינוך. זה הקניית ידע, זה העברת מסרים. חינוך חייב להיות על פי כל חניך וחניך בפני עצמו. היום לא עוסקים בחינוך כמעט, היום עוסקים בהעברת ידע. אז על מי התפקיד של החינוך באמת, להביא את המסרים האלה, זה של האבא והאימא בתוך הבית. המלמד בתוך התלמוד תורה, במורה בבית ספר, או בכל מקום אחר, חייב להעביר את התכנים הכלליים של התלמידים, כי הוא לא בוחן כל אחד לפי דרכו. אומר המנהיג צריך להיות בהתחלה, דבר ראשון, לראות כל אחד לפי כוחו, כמה הכוח שלו, כמה הוא יכול לעשות, כמה הוא יכול לקבל, לקחת על הגב שלו. אי אפשר להמיס הילד בגיל 2, או אפילו ככה בגיל 18, דברים שהוא לא יכול לעשות על עצמו. איך בודקים את זה, רבותיי? איך בודקים באמת לראות מה האדם מסוגל לעשות, כמה להמיס עליו? אז כמובן, שבכל שלב הולך כמו האכלה שלו. תינוק קטן שנולד, אתה עושה לו על האש עכשיו. נותן לו בקבוק בירה לשתות, או יין, אתה לא... בהתחלה הוא יונק את האוכל הפנימי שהאימא בעצמה לועסת. הוא לא יכול ללכות, אין לו שיניים, אין לו אפילו לסתות לגבות. יש לו אוכל מוכן. אז אם אין אוכל של האימא, יש תחליפי חלב. אף על פי שכתוב בכל המוצרים עצמם כולם, הם רק קרובים למה שהם יכולה לתת. כי האכלה של האימא זה לא רק האכילה של אוכל, שהוא באמת אחד הדברים ש... הוא פלא הבריאה לראות איך הדברים, כל מה שהוא צריך למימה, יש לו כל החיסון הכל, בא מענקה של האימא שלו. דבר נוסף, זה לא נותן רק את האכלה הגשמית, זה יוצר את הקשר הפנימי בין האימא לילד שלה. כשאני צריך להיות בקשר עצום כזה, עד גיל 120 שנה. אז הקשר הראשוני נעשה על ידי האכלה. בהתחלה מכירים אותו כמורים שבכפית. לאט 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 לאט, לפי הגודל שלו והשכל שלו, מאכילים אותו אוכל יותר קשה, וגם בדברים הרוחניים שלו. מתחילים איתו א' ב', בכל מקום נותנים אותו א' ב', עם איזשהו טיפה דבש, שיתאום את החלק הפנימי שלו. מאכילים אותו מאכלים שהוא כן אוהב וכן רוצה לעשות, ולאט לאט, שלב אחרי שלב, שלב אחרי שלב, אתה גדול לפי הכוח שלו, וגם במידה. ויש ילד שקצת קשה לו בגיל 8, מה שילד בגיל 7 כבר יכול לעשות, ממשיכים בקצב של הילד עצמו. זה אומר דוד המלך. אתה יכול לראות את צוני בגלל שהבנת בצון עצמו כל אחד לפי כוחו, לא משהו אחר. אספר לכם משהו מעניין על לפי כוחו. אתם יודעים שאחד הדברים שיש קשרים בין הורים למלמדים שלהם או למורים שלהם, זה הקשר שבדרך כלל המורים מעבירים מסר להורים מה צריך לעבוד עם הילדים בבית שלהם. בסדר? מה צריך לעבוד? יופי. אבל שיש איזשהו כעס בין הילדים ובין המורים שלהם, אין עשה דבר לא טוב למשל. ואז ההורים מתקשרים הביתה. אומרים לאבא, תשמע, ככה וככה היה עם הילד.
אז באופן טבעי, האבא כועס מאוד על הילד שלו. וכשהוא מגיע הביתה, הוא מחפש עכשיו לתמיכה מאבא שלו. מה קורה עכשיו? יש קצר עם המורה, כשהילד מגיע הביתה, מדהים. כל מה שעכשיו אבא יבין אותו מה קרה איתו, נכון, הוא עשית דבר לא טוב, יכול מאוד להיות. מה הוא צריך עכשיו? להוריד עוד יותר למטה? עשינו את הרגל על הראש, הכניס אותו ממש לתוך הבור עם העומק שלו, מה פתאום? עכשיו צריך דבר כזה לעשות, ההפך, עכשיו איך קשה לך? ברוך השם להרים אותך למעלה. איך עושים את זה? הסיפור, השבוע יקרה לי סיפור כזה. אחד הילדים, אחד התלמודי תורה. המורה אמר שהוא עשה איזשהו בעיה, לא משהו מיוחד, ואבא הוזמן לבית ספר, הוזמן לתלמוד תורה לשמוע מה קורה עם הילד. אז כמובן שאבא מגיע לתלמוד תורה, או לישיבה, או לא מכל מקום אחר, היה קצת חושש, איך היה התגובה של האבא. אבא הזה היה חכם. יצא החוצה, אחרי שהרב אמר לו, שמע, באמת, הדברים כאלה, הם היו לא עושים אצלנו בישיבה. הוא יצא הביתה, הוא היה בטוח שהוא חשב רואה את האבא שלו זועף. הוא קרא לילד שלו. אמר לו, עכשיו קשה לך, נכון? נתן עכשיו פרס, 20 שקל, תקנה לך משהו, תנוח. דבר על זה אחר כך. זה דבר, זה חוכמה ענקית לדעת איך להרים, תהיה לקבל גם את המסר שהרוצה שלו להעביר לו. מה היה קורה עכשיו באמת אם האבא עכשיו היה מגיע? כאמור כזה, זה... והבורא היה אמור בצורה קראותי, אני נותן לו עוד יותר עכשיו מכות על הראש שלו. לא מכות גשמיות, אפילו מכות רוחניות. למה? ועשית תעבירו. אולי הוא מסוגל לקבל את התוכחת של ההורים שלו. אולי הוא מסוגל לקבל. כי אני עכשיו במצב עיר של ירידה. אפילו חז"ל אומרים, כתוב ככה בליקוטי מוהר"ן, מעניין מאוד, שאדם צריך להתפלל בזמן הגדלות על זמן הקטנות. מה זה אומר? יש תקופות האדם בחיים שהחיים שלו נמצאים עכשיו בירידה. זה נקרא מוחין דקטנות. הוא לא חושב הרבה. קשה לו לחשוב, קשה לו להתפלל. הכל קצר לו, צר לו כל הזמן. אומר רב נחמן, תדע לך, בזמן שאתה בגדלות, במוחין דגדלות, שאתה הכל טוב לך ואתה מחייך והכל הולך לך, התפילה שלך מצוינת, תתפלל על זמן הקטנות. עכשיו! מה, חכה שיגיע. כשיגיע, כבר לא תוכל לעמוד בזה יותר. כשיגיע המצב הזה, לא תוכל לעמוד, להתפלל, לא תוכל לעמוד ככה. אתה לא יכול להתפלל, אתה כולך תקוע, אתה כולך סגור, כולך... אז מה אתה עכשיו עושה לבן שלך? אני לא מבין. או לבת שלך, מה לא מבין? עכשיו היא קיבלה על הראש מהמורה שלה, או מהמורה שלה, וקשה לה עכשיו. נכון, עושה דבר לא טוב, נכון, זה נכון מהרוד. היא מגיעה הביתה, כמו שקבלת את התמיכה שלה בתוך הבית, בשביל לקבל את התוך הרבית. לא בשביל לעשות את האיפון, לקבל, להתקבל, אחרי זה נדבר על זה. אבל עכשיו, תרים אותו. עכשיו תעלה אותו. זה אומר הקדוש ברוך הוא לדוד המלך. ידעת לקבל כל צאן לפי הכוחות שלו. זה דבר ראשון. המנהג השני שנדבר עליו היום, כמובן, המנהג הראשון, כמובן שמדרש זה מעניין מאוד שדיברו עליו בחלק השני, זה משה רבנו. משה רבנו נבחן גם בצון. לפני שקראת ההנהגה של עם ישראל, הוא נבחן בצון, פלא עצום. אני לוקח מנהיג לעם ישראל, עשה לו קודם כל מבחן IQ, IQ טוב, כמה עמדת ש... לא, תראה, כזה בואו בכל זאת בצון. מה היה בצון, אומר משה רבנו? הוא היה רואה של צון יתרו, אפילו לא שלו. לא שלו, של אנשים אחרים. ויום אחד, אחד הכבשים שעמד טלאים, ברח לו. מה עושים לילד שבורח מהבית, למשל? תהיה שאלה, סתם, לוקח את הדברים שלו, בורח מהבית. מה אתם עושים? כועסים עליו מאוד. דבר כזה הוא לא יעשה. אחד אמר לי, הבן שלו ברח מהבית, הוא סגר את הדלת. שישן בחוץ. ככה הוא עושה, שם בחוץ. מה עשה משה רבנו? ראה את הטלה שבורח מהעדר, מה דיינו שהוא עשה? הוא רץ אחריו. לא בשביל להרביץ לו, הוא רץ אחריו. וכשהוא הגיע למעיין של מים, הטלה עמד שם והתחיל לשתות. נו, עכשיו מנהיג כמו שזה, ברחת לי מהעדר, אני צריך לרוץ אחריך, עושה לי כזה בלגן, בואי נתחיל כמה מכות עם השוט. אמר משה רבנו לטלה הזה, לא ידעתי שאתה צמא. זה הבעיה שלי בתור מנהיג, בתור אבא, לא הבנתי שיש לך צמאון למשהו מסוים. איך לא ידעת בתור אבא שיש הוא צמא למשהו? סימן שאתה לא שמת לב מספיק עין עליו. לא שמת לב מספיק את דעתך לראות מה חסר לו. ובגלל שרצת עכשיו עם הצון, רצת מהר החוצה, איך הקשר בריצה, אתה בטח גם עייף עכשיו. אתה לא רק צמא, עייף. מה הוא עושה? לא קושר לו חבל על הצוואר, מושך אותו בחזרה הביתה, בוא, ברחת לי, בוא נראה אותך. לא.
אתה מה הוא עשה? שם אותו על הכתף, לקח אותו בחזרה לעדר, ושם עליו היום עין. הוא לא ישים את הילד שברח. הוא ישיד עצמו בתור מחנך, איך אני לא שמתי לב שחסר לו איזו מצוקה מסוימת? אצל התלצון זה יעל מים. אולי חסר לו שינה, אולי חסר לו משהו, כואב לו הראש, אולי חסר לו קרית, אולי חסר לו משהו לא יכול, מה, אולי מפריע לו בכיתה, אולי כולם... הוא תבדוק מה קורה עם הילד שלך. אתה מרגיש שיש לו צימאון למשהו מסוים, אז חסר לו משהו. אתה מכביד עליו יותר? זה נקרא מנהיג? זה נקרא אבא? זה נקרא אחד שנותן את הנשמה שלו לילד שלו? אז יש לנו פה שני פרמטרים. אחד של דוד המלך, ואחד של משה רבנו, ואת שניהם נחבר ביחד. אחד, דבר ראשון, כל אחד לפי כוחו, כל אחד לפי זמנו, וכל אחד לפי התקופה שהוא חי בה. אני מאוד שמח לשמוע בדרך הורים, אומרים, אצלי זה לא היה ככה. כשאני הייתי עם אבא שלי, אפילו את העיניים לא הרמתי למעלה. איך אתם דברים ככה היום? תמיד אני אומר להם, תדעו לכם, אתם חייתם ככה, זה דור אחר לגמרי. אפילו במשפחה אחת, ברוך השם שלהם 10 ילדים, ההפרש בין הראשון לשני זה בערך 20 שנה. אז ההפרש בחינוך בין שני הילדים של אותו בית הוא שונה לחלוטין. הכל משתנה שם לגמרי. הכל משתנה, הכל רץ, הכל זז. אי אפשר לחנך ילדים כמו שעשו פעם. אתה גם לא לובש כמו שאתה לובשת פעם, אתה גם לא אוכל מה שאכלת פעם, ואין לך אותה תנאים שהיית פעם. הילד שלך חי בתנאים אחרים לחלוטין. כל אחד לפי כוחו, זה התנאי הראשון. מהו התנאי השני? התנאי השני, להרגיש את החלק הפנימי של החניך, של המתחנך. מה חסר לו? חובה על כל אבא ואמא לבדוק יום יומי באופן לא מבחן, יום יומי, את החסרונות שעדים בשנה פשוטה. מה נשמע? מה שלומך? איך אתה מרגיש? באמת חסר לך משהו? בדרך כלל אנחנו בודקים כל הזמן, איך היה המבחן, איך היה השיעור, איך התנהגת בכיתה. שוב שאלות אחרות, אכלת משהו היום? בכיתה החברים יהיו בסדר איתך? המורה דיבר איתך בצורה מכובדת? לא קיבלת עונש בכיתה היום? התחשבו בדעות שלך? אחרי כל הדברים האלה, נו, ואיך היה הלימוד? הפוך, האינטרס שלך לדעת איך היה נוח לבן שלך בתוך הבית, בתוך הכיתה. בתוך הבית, תבדוק. המיטה שלך בסדר, מספיק אכלת כמו שצריך. תבדקו את הדברים הפנימיים של הילדים, תראו, שמחזירו לכם פידבק עצום, ידעו שיש להם מקום לשים את הראש שלהם שם. אבא ואמא כאלה, תמיד יהיה אפשרות הילדים לדעת שיש איזושהי בעיה, מגיעים להורים. השבוע ראיתי סיפור מדהים, מדהים, מדהים. שמעו סיפור. כולם זוכרים את הרב שטיינמן, זכר צדיק לברכה, שכל חייו הוא חי בשביל האחרים. כולם זוכרים את הבית הצנוע שלו, את החוסר דברים גשמיים בבית שלו בצורה מדהימה. היום, השבוע, פרסם סיפור שאחד הילדים שהיה למד בבית ספר כרגיל, תלמוד תורה, המשיך הלאה כמעט, בגיל יותר מבוגר, בגיל צעיר, פרש מהכל כמעט. לאט לאט הוריד את הכיפה, הוריד את הציצית, הוריד את הבגדים, הוריד את הכל, זה לא היה נורא, אדם שלו בחירה, נורא מאוד להורים, נורא מאוד לילד עצמו, הוא רוצה לבחור למשהו אחר. הסתובב בכל העולם כולו, בסוף של דבר הגיעה הידיעה להורים שלו שהוא רוצה להתחתן, סמכו, שמחה גדולה, ברור שהוא אולי חייב להתחתן, יהיה לו בית מיושב, יהיו דברים טובים, יהיה לו מצוין. צריך להתברר להם שהוא רוצה להתחתן עם לא יהודיה. ההורים קיבלו מזה משבר גדול מאוד. איך הם עושים את זה? אבל היו חכמים גדולים מאוד לדעת שאם יקבלו אותו בצורה נכונה ויראות מה קשה לו, מה המשבר שלו, הכל יהיה בסדר. הוא הגיע הביתה לפני החתונה, יש לכם חתונה, הכל, התכונן לחתונה. ההורים קיבלו אותו בתוך הבית בצורה קשה, ותמיד אבא אמר לו, אפשר לדבר, אפשר לדבר, אבא, אין על מה לדבר, אין על מה לדבר. שבת לפני החתונה, שבת זה שבועיים לפני החתונה, אבא אמר לבן שלו, אתה יודע, אני הולך לשיעור אצל הרב שטיינמן. אתה רוצה לבוא איתי לשיעור? בהפתעה גדולה, הבן אמר לו, כן. אין שום קשר לשיעורים, שום דבר. אבא אמר לו, אולי סתם, אנחנו אוכלים ביחד, אני הולך לשיעור, תלווה אליי לשיעור איתי ביחד אצל הרב שטיינמן. אמר לו, אין בעיה, אני אבוא איתך לשיעור. הלך לשיעור. הרב דיבר שם על כל מיני הלכות, לא קשורים לשום עניין במצב שלו, שום עניין. הילד פרץ בבכי בחוץ לבית, פרץ בבכי, הגיע הביתה, ואמר לו, אבא שלי, אני אבטל את הכל. הוא אומר, מה קרה?
הוא לא דיבר איתו על שום דבר, הוא לא אמר לו שום דבר, הוא לא דיבר בכלל בנושא הזה שום דבר, גמרא אחרת, מסכת שבת, שום קשר אחד לשני. אמר אבא לבן, תגיד לי מה קרה? הוא היה אומר, רק מנהיג כזה יכול לגדול למקום כזה שנקרא תורה. אומר, תספר לי מה קרה. אמר אבא, נזכרתי באותו רגע, עבור כבר 25 שנה, הייתי בתלמוד תורה, ילד בגיל 5. ואתם יודעים, בגיל 5, 4, 5, 6, לוקחים את הילדים מדי פעם, גדולי ישראל, שיבחנו אותם. סתם לראות איך הם לומדים, פעם בקריאה, פעם במשנה, פעם הוא הגיע לרב שטיינמן. מי שיקר את הרב, הוא יודע, היה מאוד חביב, מאוד... הוא הגיע אליו, הוא שאל כל ילד שאלה, ומה הוא עשה בחומה גדולה? הוא שאל שאלות ממש פשוטות, שכל ילד אומר לו, יופי! יש כאלה בוחנים, עושים את הכל שהוא יקשן. הכל, תעשה את זה, לא. הוא שאל שאלות פשוטות, דברים שכל תינוק יכול לדעת. הילד הראשון אמר, יופי! סוכריה, כך. הילד השני, אותו דבר. הוא הגיע לילד הזה, שואל אותו שאלה, לא עונה. לא יודע. טוב, לא יודע. שואל אותו עוד שאלה. יותר פשוטה מהראשונה. מלא פיו מים, לא יודע כלום. הוא מתחיל להתבייש מול הילדים. עוד שאלה יותר פשוטה מהשלישית. שום דבר. ברביעית, לא אמר כלום. אמר לילד, אני רוצה לדבר איתך בחוץ רק רגע אחד. הוציא אותה החוצה. הוציא 4 סוכריות מהכיס. אמר לו, זה בשבילך המאמץ שעשית. זה בשבילך המאמץ שעשית. מישהו אחר כתב עליו במבחן, נכשלת. נכשלת. איך ילד חוזר מהביתה עם כזה פתק אדום? נכשלת. אל תרשם ציון. מה הבעיה? לא חייב לקרוא ציון. עברת, נכשלת. הוא אומר לזה, אמר לאבא, אני ראיתי פה אצל האדם הזה שרק על פי דרך המסורה לנו ממהר סיני, הוא יכול לגדול ענק כזה בחינוך. מה זאת אומרת? לקחת, הוא לא רוצה לראות את זה ליד הילדים האחרים, שכנראו שהם הצליחו וקיבלו סוכריה, הוא קבל 4 סוכריות על זה שהוא לא ידע. לא שהוא לא ידע. הוא ראה שהוא מתאמץ, הוא רוצה לדעת, הוא לא עשה. לא רוצה. הוא התאמץ. הוא לא זכר. או שהוא קיבל איזה בלאק-אוט פתאום מהפחד מהרעב. לא, מה שקרה לילד הזה. הוא הוציא אותה החוצה, הוציא 4 סוכריות מהכיס, ונתן לו, לפני בערך 20 שנה שזה קרה הסיפור הזה, והילד היום התעורר וחזר בחזרה, והיום הוא אחד מהאברכים החשובים באחד הישיבות הגדולות בנושא בארץ. לא יאומן. על מה זה קרה? כמה זה קרה? 20 שנה לפני. אני שמעתי פעם סיפור. הייתי אברך צעיר, מזרף שדבר בחינוך. לא זוכר מי זה, אבל אחד הרבנים שדברים בחינוך טוב. הוא סיפר סיפור על זה, ואני אמרתי, אני אנסה את זה. לא רואים את זה ביום אחד. זאת אומרת, אני שמעתי אדם שמבין בחינוך כמו שצריך, אני אנסה את זה, זה קשה, זה לא קל. ואני אנסה את זה. שני סיפורים, תשמעו שני סיפורים שקוראים הילדים שלי, ומה זה נקרא להפנים מסר לילדים. אחד, סיפור ראשון. הגעתי הביתה, יש לי הילד הקטן שלי. אז הוא היה קטן, אחד מהקטנים, עכשיו הוא כבר לא כל כך קטן. הגעתי הביתה, והוא אכל בפינת אוכל, במטבח. אז כמובן ראיתי אותו שהוא לקח את האוכל הזה, לקח מהווה, מלמל משהו, והכניס את זה לפה. שאני בתור אבא טוב. רציתי להגיד לו, בירכת? מה הוא יענה עכשיו? לא בירכתי. עכשיו לך, גנבת? בטח. ברור שאדם, גם אדם מבוגר, גם צעיר, במיוחד ילד קטן, שומע דבר כזה, ישר להגיד, בירכתי. מה הוא למד? אחד, שלא מברכים. שניים, שאתם משקרים. נזכרתי בסיפור של אותו רב. אמרתי לו, מאיר, יש לי סיפור בשבילך. מה הסיפור? אתה יודע, שהקדוש ברוך הוא עכשיו יושב במרום על כיסא רם וניסה. ומסביבו מיליארדי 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 מלאכים שאומרים לו שירה. שירת המלאכים זה לא שירה רגילה. זה שירה עצומה. שהמלאכים עושים לקדוש ברוך הוא את הדבר שנקרא, מעלים אותו מעלה מעלה על ידי השירה. כי שירה זה דבר גבוה מאוד.
ואז פתאום הם שומעים כולם, אחרי שכולם יושבים ושומעים שירה, נצומה של המלאכים, הקדוש ברוך הוא בעצמו דופק על השולחן ואומר, שקט! שקט! כולם שותקים, מלאכים שותקים. הוא שם את האוזן ככה לכולם, שם את האוזן. אומר, רק, תשמע טוב. יש פה איזה מישהו שבירך ברכה. ואני רוצה לשמוע את הברכה שלו. הוא משתיק את כל מרדי המלאכים בשביל לשמוע את הברכה של מאיר מקושניר 20. עכשיו, אתם יודעים, ילד שומע סיפור, מה שאתה אומר לך שומע סיפור, אתם כולם מרותקים? הוא מפנים את זה, הוא פתאום הרגיש, מה אבא באמת? באמת זה ככה? באמת? אמרת לו, בטח באמת. זה באמת ככה. שקדוש ברוך הוא מאפיל את הכל על, על, על הברכה אחת של ילד קטן, בדברים בלתי... הילד הזה עד היום, ברוך השם, כשהוא קצת סוטה מהברכה, אומר לו, מה עם המלאכים? אז הוא לוקח את הסידור, וזה איך זה חדר לו, גם זה אשר יצר, וגם ברכת המזון, וגם כל התפילות, הוא אומר אותם במילה מילה. אי אפשר לספר כל היום סיפורים לילדים, זה קשה מאוד. בדרך כלל אנחנו לא עובדים בצורה קראותית, אבל המסר של ילדים לא עובר על פי מה שאתם אומרים. חינוך זה לא אמירה. תזכירו גם בעצמכם, אתם זוכרים מה אמרו לכם החנכים שאני שהייתם צעירים? המורה שלך, זוכר מה שהוא אמר לך? אתה לא זוכר כלום. היית בכיתה? היית בכיתה? ברוך השם. אבל ברור שאתם לא זוכרים מה אמרו. אתם זוכרים מה ההורים שלכם אמרו שהייתם קטנים? את האמירות לא זוכרים. אתם יודעים מה זוכרים? את החוויות. חוויה ילד זוכר. אני זוכר את כל החוויות שהייתי קטן. כולם כמעט אני זוכר. לא זוכר מה אמרו לי. זה לא גם לא מעניין מה אמרו לי. אני גם לא זוכר כל כך מה למדתי. דרך כלל עשו סקר בנושא של לימודים. רק אנשים שעובדים בהמשך בעבודה שהם למדו שהיו צעירים, זוכרים מה הם למדו. כל אנשים שלמדו כל מיני דברים בשביל להיות בבית ספר, ועכשיו הם לא עוסקים לנו בתחום הזה, הם לא זוכרים מה שהם למדו. כי לא זוכרים מה שאומרים, אלא זוכרים את החוויה שנעשתה. זאת אומרת, שהחוויה בצורה עמוקה, זה חודר את הדרך של החניך. שהחוויה היא לא עמוקה, או חוויה חסרת, חוויה שלילית, עושה הפוך מהדברים האלה. עוד סיפור. הבת שלי השנייה בגודל, לא, בגודל היא גבוהה, אבל בגודל של הקטעים מגדיל. זה משהו פלא איך הדברים עובדים. הגעתי הביתה, הייתה כיתה ב', בכיתה ב'. הגעתי הביתה, ואני רואה את הבוכה. טוב, אבא רואה ילדה בוכה, במיוחד שזה לא כל כך מרגש. אז לא, שלום, שלום, צריך משהו, משהו כזה. שאלתי, למה את בוכה? זה אומר לי, כי לא מצאנו חצאית. נו, בסדר, לא מצאנו חצאית. בגדיל, אז תמציא מחר, מה? אני באיסטינקט אמרת לה, התפללת על זה? נו, אפשר לחשוב על דבר כזה? כולם יודעים, אתה מתפלל על משהו, אתה מתפלל על מתוח מעקפים, אתה צריך איזה פרנסה, צריך זיווג, צריך... זה מתפללים. כשמצוא חצאית, צריך להתפלל. חצאית, מה, צריך להתפלל? ככה יצא לי מהלב. יכול להיות שבאותו יום למדתי את אחד הספרים שהוא כותב שם, על אישור הוא כותב בחלק ב' שלו, שהאדם המאמין באמת התפלל על כל דבר קטן והגדול. שהקדוש ברוך הוא אין לדבר קטן לגדול. מי שאומר, לא, הקדוש ברוך הוא לא מסכים אותו לדברים גדולים. אין דברים קטנים, זה כפירה בקדוש ברוך הוא. כל דבר צריך להתפלל. זה הרגל של יהודי. טוב. מה, התפללת על זה? היא אמרה לי, לא. מה, טוב, תתפלל לי. טוב, שכחתי מזה. מחר באתי מהכולל. אני רואה את הספר תהילים. שאלתי מישהו, שאלתי מישהו מת, אבל מה קרה? חולה. אמרתי לה, רחלי, מה קרה? אשתי הסתכלת עליה, צוחקת. אני נוסעת, הולכת לימה למצוא חצאית. אמרתי לה, כל הכבוד. מצוין? מתפללת, ככה, עוד פרק ועוד פרק, דמעות בעיניים. טוב, אני החלתי לבעל עכשיו. אמרתי, מה יהיה עכשיו? תלך ותמצא חצאית. הלך עליי. אבל אשתי אומרת לי, לא, אנחנו הולכים עכשיו. אני גרתי ברחוב רבינה פה. מרבינה להגיע לרבי עקיבא, פחות או יותר, בשביל למצוא חצאיות שם, לוקח רק ההליכה בערך רבע שעה 20 דקות, רק ההליכה. לעבור את כל רבי עקיבא, למצוא חצאית, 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 לוקח, נגיד, שעה. יצאו מהבית, הבת שעושה לי ככה,
שמחה, התפללתי. יצאתי מהבית ואני נכנס לחדר לימוד שלי, והתחלתי לבכות. ממש לבכות. התחלתי להתפלל, אמרתי, ריבונו של עולם, אל תעשה לי פדיחות עכשיו. זה בעיה, זה ילך קטנה, היא לא מבינה עכשיו שאבא אמר להתפלל, לא מקבלים, לא, שהכל ניסיונות, לספר על סיפורים, זה ניסיונות, תגדלי, תביני. הילדה התפללה בתמימות, תעשה טובה, תן לה חצאית, שלא יהיו בעיות. רבותיי, אני אומר לכם, זה משהו מדהים. 10 דקות הם חוזרים עם שקית. אמרתי לאשתי, מה קרה? היא צועקת לאבא שלי, אני התפללתי. לא תאמינו, תשאו מה קרה. מול הבית שלי, יש איזה קיר כזה של חצר, היה רשום שם בגדול, מכירת חצאיות. גם אתמול זה היה, פשוט לא ראו את זה. מכירת חצאיות בצד שני. נכנסו ירדו למרתף למטה, היא אומרת, אתה לא מאמין. ירדנו למטה, היה סטנד כזה ארוך של חצאיות של בית ספר. הראשונה, המידה שלה, הצבע שהיא רצתה, המחיר שקצבתי לה, הכל כמו שהיא רצתה. עלה אותי עד היום מתפללת. רחל, נודע גם באמת בזמן של רחל אימנו, ברוך השם, י' א', בחמר חשבן. וזה לא יאומן, היא כל הזמן, היא נוסעת עם האוטו, היא רבי שמעון, רבי מאיר, רבי יום, פלא עצום. סיפור אחד. קשה לחנך ככה ילדים, זה לא כל הזמן הולך, אבל תזכרו כל הזמן. שהמסר צריך להיות כל אחד לפי כוחו, כל אחד לפי הרצונות שלו, כל אחד לפי הדברים שלו. זה נקרא חינוך. איך בודקים את זה? איך עושים את זה? אומר שלמה המלך, פרק י' ד' במשלי. חוכמות נשים בנתה ביתה, ואיוולת בידיה תארסנו. שמעת את המשפט? מדהים. חוכמות נשים בנתה ביתה, ואיוולת בידיה תארסנו. יש מלבין במקום מסביר ככה. שלמה אומר חכם מכל אדם, ככה קורא לו, החכם מכל אדם. תראה כי הפעם שאלו אותי, למה הוא חכם מכל אדם? הוא נמציא איזה מטוס, איזה מחשב, איזה אייפון, רכבת. מה כתב כמה מילים? מה אתה חכם מכל אדם? מה שלמה מלך עשה, מה שהוא כתב, הוא נכנס לכל נבחי הנפש של האדם בעולם. פעם זה שנדבר על זה, להרחיב בזה מאוד. כותב משפט שהוא אומר שהוא בעצם את החוכמות, הוא בא להתרבן לשני סוגים של נשים. שתי נשים. אחת שהיא חכמה, חוכמת נשים, ואחת שהיא יבלת. חזר אומרים ככה, שימו לב ללשון. חוכמות נשים, מתי ביתה, זאת אומרת, יש לה נדון שנקרא לחוכמה. חוכמה. דבר שני כתוב, בינה יתרה ניתנה לנשים. דבר שלישי, שהוא מפתיע מאוד, נשים דעתן קלות. אז תחליטו, חוכמות נשים, בינה יתרה, ודעתן קלות. איך נסביר שם את זה עובד ביחד? איך זה עובד ביחד? אפשר צריך להביא קצת טיפה ללמוד קצת נושא של לפי המקובלים, ונראה כמה עומק יש בדבר הזה. במוח של האדם, על פי המקובלים, יש דבר שנקרא חוכמה, ספירה שנקראת חוכמה, ספירה שנקראת בינה, וספירה שנקראת דעת. דעת, חלק הזה שני חלקים. חלק אחד זה נקרא 5 חסדים, השני 5 גבורות. זה מחבר את שני הדברים ביחד. מה זאת אומרת? החוכמה, אומרים המקובלים, זה נושא של אבא. ככה הוא נקרא, אבא, חוכמה. חוכמה זה הרעיון. תזכירו בהתחלה אמרנו, זה הגדרה, הלובן של העין. לא רואה שום דבר, יש רק לבן, הכל לבן. העצמות זה הבסיס, נכון? השיניים זה רק התוכן, הדברים הלבנים. בלבן, אתה יכול לצייר כל ציור שאתה רוצה. כשרוצים לצייר ציור יפה, מה לוקחים? לוקחים קנבס לבן, לא שחור ולא צהוב, לבן. הלבן זה הבסיס, זה החוכמה, זה הרעיון של הדברים. זה החוכמה. חוכמות נשים בנתה ביתה עם הבינה היתרה שלה, מה היא עושה? מה היא גורם עם הבינה היתרה שלה? לקחת את החוכמות האלה של בעלה, או חוכמה העליונה, וליצור ממנו בניין, לבנות את כל הדברים, כל הפרטיים, על הציור הגדול הזה, אפילו בניין מאוד יפה. יש לך דף חלק, יש לך מצע חלק, כמובן, כמו שאמרנו בקודם, שהאבא הוא מנהיג כמו שראינו, של דוד המלך ושל משה רבנו. לא דברים אחרים. הוא נותן מצב רחב ונרחב בתוך הבית. באה אישה חכמה אותי,
לוקחת את החוכמות האלה, ומה היא עושה? מציירת ציור מדהים על הקנבס הזה. כי יש את השחור שבעין. השחור שבעין רואים דרכו. מה זה דעתן קלה? דעת זה חיבור. דעתן קלה, דעת זה לא חוסר שכל. אישה קלה להתחבר. דעתן קלה זה אומר שהחיבור של הילדים שלה הוא הרבה יותר קל מהאבא שלהם. שמע בני מוסר אביך, מה זה ראש תורת אימך? מה זה תורת אימך? מתי אמא מלמדת את תורת הילדים שלה? מוסר, הפוך. זה משהו אחר לחלוטין. לא, לא התורה, הלמידה של התורה. החוויה של הלימוד. מה הוא אוכל שהוא מגיע מהתלמוד תורה, איך הם מתייחסים? זה הכל האימא. זה הכל האור והבשר והחלקים הפנימיים. זה הדברים האלה שגורמים לילד את התנועה החיצונית שלו. זה נקרא, דעתן קלה הפשט הוא שהיא קלה להתחבר. קצת מסוכן מצד אחד, היא מתחבר גם דברים אחרים, זה לא הכי טוב, זה היבלת. אבל כשלוקחת את החוכמה העליונה ובונה בה בבינה שלה, בינה יתרה שלה, את הבניין, את הצורה החיצונית, את הדברים הפנימיים של הילד, אז נקרא באישה חוכמות נשים בנתה ביתה. כי הדעת שלה להתחבר ולחבר שני הדברים האלה ביחד היא מצוינת. מה זה היבלת? מה זה עיוולות? מה זה עיוול? מה זה המילה עיוולת? לא כתוב פה טיפשה, ולא כתוב פשוט דבר, מה זה עיוולת? עיוולת זה פשוט לעוות את הדברים, אפילו זה עין ובאלף, פשוט לעשות דברים מובטים. איך זה עובד? תשימו לב. כתוב שיש שלוש סוגים של תפילות. תפילה לעני, תפילה למשה, מעניין תפילה לדוד, זה זוהר הקדוש. פעם, משה ודוד, שמתם לב? גם במנהיגים, וגם בתפילה, וגם בזוהר, ככה מביאים את שלוש. שתיים בתור דוגמה. תפילה לעני, תפילה למשה, תפילה לעני. תפילה למשה, תפילה לעני, ותפילה לדוד. שואל הזוהר הקדוש, איזה תפילה יותר גדולה מכולם? כולם יגידו עכשיו עני, כי לא הייתי שואל, לא הייתם אומרים. אבל תחשוב, תפילה של משה רבנו, פה אל פה לדבר בו. רגע, מה זה פה אל פה? פה לאוזן, לא צריך פה אל פה. מה זה פה אל פה? פה אל פה הפשט, החיבור הפנימי לחלוטין. פה זה נשיקות, זה נשיקות פיו, זה דברים פנימיים מאוד גבוהים. מה זה משה רבנו? משה רבנו, תפילה שלו, נביא, נביא, אין נביא גדול. זו תפילה שלו פחות משל אני. דוד המלך, נעים זמירות ישראל, רוח הקודש, כל התהילים שלו, פחות מעני. אומר הזוהר, תפילה לעני כי התעטף, ולפני השם ישפוך שיחו. הוא לא מתפלל, הוא שופך. מה זה התעטף? אומר הזוהר, אפילו אני מתפלל ברמה של משה רבנו של דוד המלך, מגיע עד שער השמיים, לא נכנס. עד שבא דוד המלך, בא דוד על תפילה של העני, עוטף את כולם נכנס בפנים. למה? כי אומר, הוא תביר ליבה. השלב שלו שבור. אז הוא לא שם, הוא לא מדבר עכשיו, שמישהו רוצה משהו, הוא שבור בלב שלו. מה זה שבור? אמר פעם אחד החכמים, שאין יותר שלם מלב יהודי שבור. שמעתם? איזה משפט מדהים. אין יותר שלם, כי כשהוא שבור, הוא פועל על אבא שלו כמו שצריך. הוא לא עכשיו שם, עושה טובה, הוא שובר, הוא מתפלל כמו שצריך. וכתוב שכל שערי תפילה ננעלו, חוץ מאיזה שערים, דמעה. מי איפה דמעה מצויה? תגידו, אצל הגברים, הגיבורים האלה, הגברים בוכים בלילה, אני יודע, אחד שיראה אותם. אבל באמת, מי יש לו כוח לפקוט? מי יש לו כוח להזיר? זה הכוח של האישה. השאלה עכשיו, במה היא ענייה? במה, מה חסר? האם העניות שלה בעולם הזה, צריכה גם את העולם הזה, נכון. אבל כל המחשבות של העניות שלה הזה, איך מטיילים פה ואיך רצים פה ונטסים פה וחוזרים משם ואיך הליבוש הזה ואיך... אז אם היא עניה בזה, זה גם הילדים שלה ככה ייצאו. אבל אם החיסרון שלה, הרעיון שלה, מה שהיא רוצה באמת זה לגדל בעל תלמיד חכם. לא רוצה תלמיד חכם גם. בעל עם עדות טובות. בעל שיהיה באמת בעל שנותן ואוהב. וילדים שכולם יוצאים שמם בעולם בצורה ריח טוב, אז זה נאמר בסופו של דבר, קמו בניה ואשורה בעלה ויעללה. בסוף, מה זה יאשורה? חוץ מאושר. יאשורה הייתנו את האישור. מאיפה זה נוצר? נכון, מהחיבור. מהחיבור שנקרא, קדוש ברוך הוא, נשמה, האבא. זה הלובן, זה המצע שבא בצבעי אימא ומצייר את הציור הנפלא שנקרא ילדים. פעם שמעתי, אני פעם שמעתי טלפון מאוד מעניין.
התקשרו לאישה אחת שהיא הייתה עקרת בית. וקשו ממנה להצטרף לאיזשהו כינוס גדול של נשים, כי בא לה איזה רב חשוב באיזה אחד הקהילות פה בבני ברק. אז היא אמרה בצורה תימה, אין לי זמן. אמרו לה, מה אין לך זמן? את לא עובדת. אמרו, היא עובדת קשה מאוד, הבית עם 10 ילדים, זה לא קל להראות. אמרו, עכשיו הזמן שלי לגדל לילדים, לגדל בעל. הבעל שלה שמע את זה, אמרה, מה, מגדלת אותי? אני תינוק שלך. היא אמרת, לא, כן, צריכה לגדל אותך. זה הכוח של האבא והאימא בקדוש ברוך הוא. החוט המשולש מהרה לא ינתק. כשנחבר כל הדברים האלה ביחד, ראשי נזכה לראות משפחה טובה, שמחה, מאושרת, עם הרבה מידות טובות. אמן כן יהי רצון.